איך נראה מפגש בין אומנים ותיקים שחלקם כבר חצו את גיל 80 לבין כוכב עכשווי בולט? 15 מהזמרים המוכרים והוותיקים בזמר העברי התכנסו לצלם קליפ מרגש ביוזמתו ובהפקתו של דודי פטימר, ודיברו איתנו על הכאב והקושי הרחק מהזרקורים. האם הם מכירים את הלהיטים של היום ומה הם חושבים עליהם? כדי לקיים דיון בנושא, ארגנו להם מפגש מפתיע עם הזמר איתי לוי, מפגש שהפך לקצת טעון. נעמה יבין ניסתה להרגיע את הרוחות. אור חדש עולה בוודי. טוב, יש פה שורה שאומרת את הכל. אין עתיד אם אין עבר. תרבות שמקדשת בכל יום כוכב חדש, מכתירה ומספידה אומנים בקצב מסחרר, הדור הוותיק של היוצרים נדחק הצידה, לפעמים ממש נשכח. ואנחנו פשוט ממשיכים ליצור, ממשיכים להופיע, וצריך לתת הכרה לעובדה שממשיכים להופיע ולייצר. השבוע התכנסו 15 אומנים ותיקים לצילומי קליפ ייחודי, מהנוכחים היו עוזי פוקס, גבי ברלין, סוזי מילר, ג'קי מייקה ועקיבא נוף, כדי להקליט שיר שהמסר העיקרי שלו הוא אנחנו עוד כאן. בשנים האחרונות קורה שכל האומנים הוותיקים באיזשהו מקום הם בצד. לא מעריכים אותנו יותר, אנחנו לא בתקשורת. היום השם שומעת זה לא מילים, זה מילים נבובות. שרת התרבות מירי רגב אומרת פעם אחרי פעם שהיא תומכת באומנים הוותיקים. מפרגנת להופעה אחת בחצי שנה, זה נקרא לפרגן. היא צריכה לדאוג לתקציב נאות. אדם שאין לו בית אמור כל הזמן לעבוד כדי שיהיה לו שכר דירה, כי הוא חייב להתפרנס. ואז הראש שלו לא רגוע כדי ליצור. פרסום על השכר הגבוה שקיבלה עדן בן זקן על ביצוע השיר הללויה בחגיגות ה-70 למדינה, לעומת השכר הנמוך שקיבלה גלי עטרי שהופיע לצידה, מכעיס את האומנים ומחלץ מהם ציניות כאובה. היא הייתה צריכה לחתונה קצת יותר כסף מאשר גלי. זה לא עומד בפרופורציה. אני נפגעתי בשביל גלי. היא הייתה צריכה לבצע את זה. כן. לבד. התחרות הבלתי אפשרית מול אומנים צעירים מעוררת אצל הקולות הוותיקים תחושת תסכול. אבל בשלב הזה נכנס בהפתעה אל החדר הזמר איתי לוי, רגע לפני עוד הופעה שיערוך בקיסריה. ארבעה אלבומים, להיטים עם 20 מיליון צפיות ביוטיוב. מצב מיטה יותר נוחה שתישרף. אבל מרבית הנוכחים בחדר אינם מזהים את הכוכב הצעיר, וזה הדדי. נגיד בבקיאות לא כל כך, מכיר בשמות, קצת בשירים, זה די עצוב. לא להכיר כך ברמה טובה את המורשת, אבל יש מקום וכבוד לכולם. זה משפט קשה, כי מה שהאומנים הצעירים לא מבינים, שגם הם יהיו אומנים ותיקים אחר כך. שמי לוליק. אח של אושיק לוי, אני בן 80, הייתי סולן להקת פיקוד צפון 1957. השיר הכי מפורסם שלי, השיר ריונים יצאו. השיר ריונים יצאו. השיר ריונים יצאו, בחריקת שרשרת, לכל גופה מצבוע צבע אדמה. פעם ראשונה אני שומע. השיר הזה הוא... אני דפנה הרמוני. קוראים לי איתי לוי, יש לי כמעט 40 שירים, יש מסיבה בחיפה ש... אני נה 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 נה
איזו מסיבה בחיפה. אם את כותבים, כותבים מילים ללא משמעות, ללא ערך. טוב, בואו לא נפשפש כל אחד במעשיו של השני. אני יכול להגיד שיש המון המון שירים שהם עשו, שאני אם הייתי שדרן רדיו בחיים לא הייתי משמיע. אין ספק שפעם היה להם הרבה יותר זמן לחשוב, היום אין זמן לחשוב, הכל באינסטנט. אני חושב שהם נהנו מהרגעים האלה ששיר אחד יכל להחזיק 40 שנה. היום זמר שלא מייצר בשנה 4-5 לעיתים, אין לו מה לעשות פה. אני לא ליצן, לא שחקן, סתם כותב איך שהזמן שלי. אתה יכול לעשות פה דברים מדהימים, טקסטים גבוהים, ואתה יכול לקחת שיר שהוא קצת לא הכי גבוה מבחינה טקסטואלית, והוא יהפוך למגלאית, ואז מה? מה יגידו? זה לא טוב? אין אדם שיוותר על מגלאית. אבל אם המילים לא חודרות לך ללא משמעות... כשאריאל זלבר הוציא שיר זה בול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 
לחמלתי. היום ההתעסקות במראה החיצוני הוא כל כך משמעותי לעומת בשנים שאנחנו רק הבאנו את התוכן לבמה. אז ידעו ליצור באז, ידעו, אתם חייתם באופוריה מסוימת, שנות ה-70, שנות ה-60, באדם עשה שיר אחד, 20 שנה שרה על הבמה. אתם יכולים להגיד שזה לא נכון? אז מה זה זמר היום? איך בוחנים? זמר זה בן אדם שמביא את הלב שלו לקהל, ומרגש אותו, וגורם לו לחשוב על דברים קצת אחרת. זה לא רק יאללה בכפיים, לא רק, זה גם להרגיש, זה לגעת לאנשים בנשמה. לקראת סיום המפגש וכדי להקל מעט על האווירה המתוחה שפער הדורות יוצר, האומנים נדרשים למשחק קצר. אני הולכת להגיד לכם התחלה של שיר, אני מורידה מילה אחת, ונראה אם תדעו להשלים את המילה שהורדתי. יש יש לה את אותו חיוך בכל תמונה, וסיפורים שאף גבר לא... וסיפורים שאף גבר לא... שמע? סיפורים שאף גבר איתי תעזור לי? קנה. מי שרים את זה? סטטיק ובן אל. אוקיי, בעבר... כן? שמעת על סטטיק ובן אל? לא, סטטיק זה חשמל. ברק בשממה כל כך שונה. פרח בשממה כל כך שונה, את שמש בלילות, שר בשני קולות. שר בשני קולות. מי זה? זה? איתי. נתן לנו את זה. קולות, ראיתם? אני אמרתי. אז אני כן עושה טקסטים טוב. וואי. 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 וואי